מקליט כבר עכשיו לא. עכשיו לחצתי רקורד. אם אני אדבר ככה לצד, שומעים אותי. או, עכשיו שומעים אותך ממש טוב. אז היי! שלום אלונזי. הנה, לחצנו רקורד, אז התחלנו. ומעכשיו, שלום. כל מה שנדבר מוקלט ועולה לאינטרנט. מעמד מוזר. למה זה מעמד מוזר? באמת התיעוד, כמו שאמרת. התיעוד. התיעוד. התיעוד וההפצה. זה לא מתרחש רק עכשיו, זה מתרחש פוטנציאלית גם בעתיד, באוזניים של מישהו אחר, לא בנוכחותנו. אני חושב שזה מוזר. כן, ולך תדע לאיזה אוזניים זה יגיע. מוזר. יופי, בוא נתמודד עם זה ביחד. נכון. אז מה קורה? מה נשמע? נכנסת לי בדלת לפני ליטרלי 3 דקות. פחות אפילו, לא יודע. 4. כן. כן. שלומי בסדר, יום קשה קצת. קשה. יום קשה קצת. למה? למה? לפני יומיים, חברה של בת זוג שלי הציעה לנו מזרון. אוקיי. נכון, אז המזרון. אמרנו, יאללה. שלא יכולתי בוא לעזור. נסדר, היא אמרה מזרון שווה, אז אמרנו, בוא נסדר אוטו מאמא שלי שגרה ביפו, אני אסע לשם, אביא את האוטו, על הדרך, אני אסוף את זה, כל הלוגיסטיקה הזאת שכולנו מכירים. כן. הגעתי לירושלים, אני בא לאסוף את המזרון, זו זה שהיא לא הייתה בבית והייתי צריך לטפס דרך החלון ולפתוח מבפנים את הזה. המזרון בכלל ממש מאפן. מזרון ממש מאפן. ראיתי אותו ישר והייתי כוס עמק. אז לא לקחת אותו. אז לקחתי אותו. לקחת אותו? כן. למה? אם הוא מאפן. כי היא מתפנה מהדירה, ובעצם אני עושה לה טובה שאני מפנה את המזרון. אז אמרתי, יאללה. לקחנו את זה הביתה, שמנו את זה בסלון, אמרנו, טוב, פשוט נעשה איזה מסיבת פיג'מות פה אחת, נבדוק את המזרון. ובאמת היה חרה. 2 לילות ישן המזרון הזה, שזה בטח גם חלק מזה שאני קצת, היום אני כזה, לא משנה. כי את 2 לילות האחרונים ישנת על מזרון מאפן. גם, ואז היום הייתי צריך לנסוע ליפו, להחזיר לאמא שלי את האוטו. לא ליפו, לאוניברסיטת תל אביב היום. נסעתי עד לשם, אכלתי את הלאנץ', זה היה נחמד, חזרתי לכאן ברכבת, לא הספקתי כלום היום, והכל יושב עליי כזה של צריך לעשות, אבל לא עושה, צריך לעשות. וואי, אני מה זה מכיר את התחושה הזאת, אני ממש מתמודד איתה בזמן האחרון. לא יודע, בחודשיים האחרונים בטוח, ובשבוע האחרון ממש. כאילו, הניהול זמנים של עצמך, של כזה, יש לי מלא משימות על הראש, ואני רק לנסות לסדר אותם, וכאילו, ולהספיק את הכל, ואיפה, איך ונגמר היום. מלשטוף כלים ולעשות קקי, עד לשלם ארנונה וללמוד למבחן. וכן, ולהתקשר להוא, ולהשיג את זה, ולשלוח פה מייל, ועכשיו גם לעשות את הדברים שאתה רוצה לעשות לעצמך. כאילו, לא יודע, לקרוא ספר. זה ממש ספר כאילו... טוב. כן. לא קראתי ספר כבר, כאילו אני התחלתי לקרוא ספר ממש טוב, שקראתי לאורך תקופה ממש יפה, ולא נגעתי בו 3 חודשים, אני חושב. וואי, זה אחלה ספר, זה על ההיסטוריה של רחוב סומסום. של כאילו איך הפיקו את הסדרה וכזה, איך כל הסיפור הזה נוצר, שזה ממש ממש מעניין, כי זה התחלה בעצם של הטלוויזיה החינוכית בארצות הברית. מעניין מאוד. כן, סיפור ממש ממש מעניין. בכלל תחילתו, אני מניח, של ז'אנר חדש מסוגו. לגמרי, זה כאילו, זה גם סוג חדש של טלוויזיה בעצם, כי זה טלוויזיה שהיא חינוכית, שהמטרה שלה זה לא לבדר, אלא ללמד. כל הקטע של רחוב סומסום התחיל כי הטלוויזיה הפכה להיות בשנות ה-60, רגע, ככה סדר את המיקרופון. הטלוויזיה הפכה להיות בשנות ה-60 בארצות הברית דבר מאוד מאוד משמעותי ומאוד אפקטיבי. זאת אומרת, פרסומות בטלוויזיה נהיו דבר מאוד מאוד אפקטיבי. ואז התחילו כל מיני אנשים לשאול את עצמם האם אפשר להשתמש באפקטיביות הזאת של הטלוויזיה כדי להעביר חומר לימודי. כי במקביל גם התחילו לצאת כל מיני מחקרים וכל מיני כזה תנועות חברתיות, כזה מודעות חברתית למעמדות שונים, ואז הם הבינו שתלמידים בעיקר שחורים, כל מיני שכונות מעוטות יכולת למיניהן,
הם מגיעים לבתי הספר והם לא יודעים, כאילו, מגיעים כיתה א', הם לא יודעים את האותיות. לא יודעים את המספרים. כאילו, ממש בייסיקס. והם החליטו לראות אם הם יכולים לעשות את זה דרך תוכניות טלוויזיה. וזה עבד להם? נראה שזה עבד להם, כן. וזה סיפור משוגע, הם עשו שם ספר נורא מעניין. אני צריך לחזור לקרוא אותו. איך על זה? תעשה את זה. כן, כן. בשביל עצמך. כן, כן. לא, זה גם מעניין, תשמע, זה גם חבובות, ג'י מנסון, כל הסיפור הזה, זה כאילו, זה כיף. כן. ומשדרג את המקצועיות שלך בתחומך, שזה תמיד סיבה טובה לקרוא ספר. כן, וזה בונוס שהוא גם כתוב מאוד טוב. זה סיפור מאוד מעניין. כאילו, וזה. ואתה עכשיו קורא את... אני קורא יוספוס פלביוס. יוספוס פלביוס. קדמוניות היהודים, לא להתבלבל עם מלחמות היהודים. יאללה, בוא תספר לי על זה. על יוספוס? כן. יוספוס פלביוס הוא דמות היסטורית, רצינית. יש אומרים אחד ההיסטוריונים הראשונים. מה הכוונה הראשונים? זאת אומרת, היה מתי... מי... כן, המקצוע של היסטוריון, לא בהכרח מקצוע רק, אבל התפקיד הזה של היסטוריון, הפעולה, הטרייד הזה, היה קיים. היסטוריונים גם מאות שנים לפניו, וכל הרעיון של לתעד היסטוריה, אני חושב שבא מהעולם בטח מיוון. יוון העתיקה, ובואכה רומא והתרבות ההלניסטית. כן. יוסף בן מתתיהו, שזה שמו המקורי, הוא היה יהודי שנפל בשבי לרומאים במרד הגדול. שהמרד הגדול זה, אנחנו מדברים על המרד שנת 67, נכון? יפה מאוד, אלונזי. תכף נספר לכם המאזינים, את ההיסטוריה שלי ושל אלונזי לגבי היסטוריה של ארץ ישראל. בזכותו. אז המרד הגדול, שזה גם סיפור מצדה. 67 עד 73, אבל לא בא לי שנים ספציפיות, כי זה לא משנה לפואנטה. לא, לקבל סדר גודל. לקבל סדר גודל לפני 2000 שנה, ובזמן חורבן בית המקדש השני. השני המשופץ. אז יוספוס נלקח בשבי, בידי הרומאים. הוא היה בשבי, ואז הם הוציאו אותו מהשבי והופך להיסטוריון הרשמי שלהם. של הרומאים. כן, הרומאים, זה קצת סותר את הדעה הרווחת, שכולם חושבים שהרומאים והיוונים וכל האלה, הם היו כולם אנטישמים ושנאו את היהודים. זה לא בהכרח נכון. לא, הרומאים פשוט היו בקטע של כאילו אנחנו הולכים לכבוש את הכל. רומאים גם לא קשור. רומא הולכת להיות הכל. הם כבר כבשו, זה הכל תחת האימפריה הרומית, והרומים היו מרותקים מהיהודים, הם היו מבודרים על ידי, כלומר, it was entertaining for them. כן. זו תרבות מרתקת שחיה באיזו פינה נידחת של העולם. והם לא שנאו אותם. זה אותם, אני לא יודע אם נשתמש בגוף ראשון או שלישי, שזה בכלל שאלה מעניינת, אבל אני נשאר עם גוף שלישי תמיד. והתפקיד של יוספוס היה לספר בצורה מבדרת. מבדרת, כלומר, לא מבדרת מצחיק, מבדרת בצורה מעניין, entertaining, את המצב שקורה כרגע במזרח התיכון. News from the Middle East. זה כן, סוג של ניוז, אבל במעמד של היסטוריון. כן. אז יוספוס כתב את הספר מלחמות היהודים, מלחמות היהודים ברומאים, שזה מגולל את ההיסטוריה. אפשר להגיד מגולל? נראה לי, כן. עובר על ההיסטוריה מאז ימי הורדוס, וגם החשמונאים. סוף החשמונאים הורדוס, אל תוך ככה כל הדור של אחריו, שזה הדור של ישו, שזה הדור שעבר, היה חוסר צדק חברתי וחוסר שוויון מעמדי ופוליטי מאוד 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 עמוק בדור שאחרי הורדוס, בגלל שהוא בנה כל כך הרבה, כל ירושלים וקיסר ומצדה, אז גרם לאינפלציה כלכלית.
יצא לך לוחמי צדק חברתי, שאחד מהם זה ישו, אבל היו גם מלא, היה תסיסה, וזה בסוף הוביל דור אחרי זה למרד הגדול. יוספוס הפך להיסטוריון, כתב את מלחמות היהודים, שזה נגמר בסוף המרד הגדול, באזור מצדה, נראה לי שזה נגמר שם. ואז זה היה כזה... כן, מצדה היה מן הסטנד האחרון כזה. כן, the final stronghold, כן. מה שנקרא, כן. ואני מניח שבגלל שהספר הזה היה כזה רב מחר, וכולם עפו עליו, הוא אחר כך כתב את קדמוניות היהודים. שזה מה שאני ראיתי אותך קורא, וזה נשמע ספר מרתק, כי גם עליו לא שמעתי. על מלחמות היהודים מן הסתם שמעתי, קדמוניות היהודים זה... כן, אז מלחמות היהודים זה תיעד את ההווה שלהם, בשבילנו זה לפני 2000 שנה, וקדמוניות היהודים זה הפריקוול, או לא יודע אם פריקוול בדיוק, זה זה ההיסטוריה היהודית מבראשית ועד הזמן שלהם. כן, זה הסילמריליון לשר הטבעות. משהו בסגנון. כן. אז אני קראתי את כל הקטע בין שאול ודוד. כן, כשפגשתי אותך. עלייתו של דוד לשלטון, הרדיפות של שאול אחר דוד. זה חלק ממש מרתק ומלמד בתנ"ך, ולקרוא את זה לא מהתנ"ך, אלא שבן אדם לפני 2000 שנה מספר על זה, כן. שזה אירועים שהתרחשו 1000 שנה לפני זה, כלומר זה הפולקלור שלהם, שעדיין עד היום שרד להיות שלנו. זה ממש מעניין, וזה סופר קרי. כן, זה כתוב, כאילו זה כתוב טוב. זה נכתב ביוונית. זה תורגם לעברית. מלחמות היהודים זה תורגם מחדש, וזה באמת good read. זה ממש, אתה יכול עכשיו לתפוס זה לפני השינה, לקרוא קצת על חורבן בית המקדש, נפילת מצדה, כל השיט הזה, וזה ממש אפשרי. קדמוניות זה כאילו, נראה לי זה תורגם, אני לא יודע בדיוק. איך קוראים לתרגם? אברהם שליט, הוא תרגם את זה לדעתי שנות ה-30 או 40. אפשר לקרוא, אבל זה קצת יותר כזה, כתוב קצת קשה, צריך להתרכז יותר, מאשר ספר ככה, כי אנחנו, הדור שלנו, אנחנו לא באמת יודעים לקרוא. כן, זה קשה לקרוא. למה, כאילו, אני יודע למה, אבל זה ממש מתסכל אותי, כי הייתי קורא כל כך הרבה בתור ילד. ואיזה כיף לך, שאני לא. ולך יש הרגלי קריאה הרבה יותר טובים. לי מאוד כמבוגר, ואני גם יודע על המון אנשים בני דורי, שלא קראנו כל כך הרבה. עכשיו מאוד מאוד קשה לנו, ואנחנו רוצים ליהנות מספר טוב, אבל אנחנו מתייאשים באמצע. אני לא חושב שיש לי הרגלי קריאה יותר טובים, כי לי קשה לי באותה מידה, באמת. וזה, אני פשוט מתוסכל, כי אני יודע איך, כמה היה לי כיף לקרוא ספרים. כאילו זה באמת מדיום שכאילו כשאתה נכנס לספר טוב, אתה כאילו truly transported, תחשוב, בגדול זה דיו על נייר. זה דיו על נייר שיש עליו סימנים שהם אותיות שמתחברים למילים ולמשפטים שיוצרים לך דימויים במוח, וכשמישהו עושה את זה טוב ויוצר את הרצף הזה כמו שצריך, פשוט המוח שלך משוגר למקום אחר לגמרי, יש לך תמונות בראש, יש לך סיטואציות, דמויות, כאילו, זה קסם. זה ממש, כאילו, יש משהו ממש מוזר באקט הזה, כאילו מבחינתי, אבל שהוא כאילו כל כך סביר, כזה מובן מאליו, מבחינתנו, אנחנו קוראים, הנה, לא, זה פאקינג דיו על נייר. נכון. שכאילו האור פוגע בנייר, חוזר לך לעין. אמרת, פיזית זה דיו על נייר בצורות מסוימות, שהמוח שלנו מקבל את הדימויים, אבל בעצם בדרך, גם חשבתי על זה, יש, המוח מייצר את הצלילים והיצורים. נכון. שאנחנו משתמשים בהם כדי להעביר מסרים. אנחנו גם עכשיו יושבים ועושים ומבינים אחד השני ומפתחים את זה, אבל בעצם אנחנו שני קופים. אבל המוח שלנו עושה את זה בשקט בפנים, נכון? והוא מייצר את כל הנפלאות האלה. כן. וזה, כן, קסם. אבל אנחנו, הדור שלנו, יודע
כאילו, עכשיו, אני לא רוצה כזה, אנחנו מאפנים, אבל וואלה, כן, כאילו, אנחנו צריכים את הבייט סייז, אנחנו צריכים את העיבוד הקולנועי, או את ה... זה סוג אחר של גירוי. זה... כן, גם סרט טוב, גם שולח אותך למקום אחר, שאתה... הוא לפעמים הרבה יותר מוחשי. כן. הוא גם כאילו, כי כל החושים שלך מופעלים. כאילו, אולי חוץ מחוש המגע, אבל לא צריך אותו באותו רגע. כי כאילו, התמונה והסאונד פשוט כאילו משתלטים עליך. יש לי המון, יש לי איזה פינה בלב, פינה נוסטלגית בלב, ואפילו קנאה בחבר'ה שגדלו ב-70s, בדיוק ב-70s. כי אז שר הטבעות היה ספר, ספיידרמן היה קומיקס, היית יושב ומאזין לתקליטים בבית, מאזין, תקליט היה נגמר, הפכת אותו, כל הדברים האלה, והיית הולך לראות מלא הופעות חיות. היית הולך לראות מלא הופעות חיות. מלא הופעות חיות. אם אתה גר בפאקינג בריסטול. וואו, להיות בבריסטול ב-70s. כן, פה יש מצב שקצת יותר קשה לך. והביטלס לא באו. ואם אתה הולך לראות סרט, זה נס. נס, זה מג'יק, זה קסם. כן, אתה, וואו, אני לא מאמין שיש את הדבר הזה, איזה כיף. כן. סטאר וורס, דבר כזה. כן, זה פשוט כאילו, כן, גם הטכנולוגיה אז הגיעה למקום שהיא התחילה לעשות דברים באמת מופרכים. כן, אני גם מתגעגע לילדות שלנו, שהיינו סוחרים קלטת וידאו בווידאון, והיינו סוחרים את זה ביום שישי, ככה שזה לא היה למחרת, היינו צריכים להחזיר רק ביום ראשון, ואז היינו רואים את הסרט הזה שוב ושוב ושוב. כן. זה היה ממש כיף. זה היה כיף, ועכשיו אנחנו גוללים בנטפליקס ולא מוצאים מה לראות. כן. יש לי גם נטפליקס וגם דיסני פלוס. יש לך דיסני פלוס? כן, אני לא משלם על אף אחד מהם. אמא שלי משלמת על נטפליקס, ואח שלי משלם על דיסני פלוס. והיית מצפה שכאילו, בכל רגע נתון, היה לי מה לראות. ואתה יודע מה? מה? סליחה, אני כן. הייתי מוסך מזה שהבקבוק לא מוזג. גם אני. אבל זה לא יורד. עכשיו עובד? אופה. ואתה יודע מה? מדי פעם, בעבודה שלי אני מדריך תיירים, ולפעמים יוצא לי לעלות צפונה לכזה, יש לי איזה 2 לילות במלון בכנרת, ואז יש לי טלוויזיה עם הוט, ואני מריץ ערוצים, דפדף ערוצים, מה שנקרא, ואז אני פשוט רואה מה שמולי. כן. תפסתי פעם איזה סרט ישראלי, שאני לא יודע עד היום איך קוראים לו, נורא נהניתי, חייזרים מהעבר, בערוץ ההיסטוריה. וואו, חייזרים מהעבר זה מושלם. כן, כל מיני דברים שאתה תופס באמצע, אין לך מושג איך קוראים להם, אשכרה כמו פעם. כן. חדשות, או משהו. חדשות זה פחות כיף. כן, אבל כאילו, זה פשוט שם. זה שם, כן. אתה פשוט מדפדף, ואתה לא, כן. כן. והיום, כי צריך ללחוץ ולבחור, זה... כן, זה כמו לשמוע מוזיקה ברדיו. שכזה מין, בוא נראה מה יש ברדיו. ואז אתה פתאום כזה, זה שיר טוב. איך קוראים לו? אבל אין לך שזם. אז אתה מנסה לתפוס איזה שורה מהשיר ולזכור, ואז אתה הולך ומחפש בגוגל את השורה הזאת, ואולי תמצא את המילים לשיר, שאולי כאילו תבין איזה שיר זה. כן. ואז באמצע השזם דורי בן זאב התחיל לך את השכל. אגב, כדי להסביר את הרעשים, אני טוחן עגבניות שרי. ואני בדיוק מזגתי לנו וויסקי. בוא, לחיים, דוד. חיים, אני לא מבין. אגב, הנה גלינג, במיקרופון שלך גלינג. איזה כיף שבאת לעשות את זה איתי. ממש כיף שבאתי. אז בוא, אז על מה נדבר? אתה הפודקאסטר. אני הפודקאסטר? תזרים. אני אזרים, אני רק תוקע בינתיים. תוקע נודים. זהו, זה התפקיד שלך. אז על מה מדברים? מה עכשיו? דיברנו על כל מיני דברים. כן, דיברנו, תשמע,
בוא, אפשר לדבר על ישו, אתה אוהב את ישו, וישו אוהב אותך. ישו אוהב אותי. Jesus loves you, man. אני ראיתי את זה במו עיניי. אני אגיד לך מה הבעיה. כן, נכון. תכף נספר על מה מדובר. אני אגיד לך מה הבעיה. אני מדבר על ישו for a living. נכון. אין לי כוח. fair enough. אתה רוצה לדבר על ישו for a living? לדבר על... סבבה, כן. מעולה, אז בוא נדבר, ספר לי על זה. איך זה לדבר על ישו for a living? טוב, אז היום יום שלי, כלומר, העבודה שלי, המקור פרנסה שלי זה להדריך תיירים. אז אני... באמת שכל פעם סיפור אחר, כל פעם חייזרים שונים, אבל מגיעים אליי תיירים בדרך כזו או אחרת, בין אם זה סוכנויות, בין אם זה פרטי, בין אם זה בלבלבלבל, ועושה להם סיור. לרוב זה בעיר העתיקה, זה הסטנדרט, זה יום רגיל כזה בעבודה. קלאסי. אבל יש כל מיני סוגים שונים, ולפעמים זה כמה ימים, אז עולים צפונה, ים המלח, עניינים, לפעמים זה מצד הזריחה, יש לי כל מיני, זה, כל פעם הרפתקה אחרת. אני מפיק להם את ההרפתקאות. ובחודשים האחרונים היה לך גם כמה הרפתקאות ארוכות במיוחד. היה לי כמה הרפתקאות ארוכות, והיה לי גם לקוחות פרטיים, שהפקתי להם הכל מאפס, שזה היה... ככה, קפיצת מדרגה מקצועית בשבילי בהחלט. כן, שאתה ממש מתכנן את כל לוח הזמנים ואת כל... מאלף ועד תף, מה אתם הולכים לראות, איפה אתם הולכים להיות ומה אתם הולכים לשמוע. כן, בדיוק. בלי סוכן שמביא לי את הניירת לפני ואומר לי... מה זה אומר לי? הוא אומר כאילו יש את מה שנקרא itinerary לרוב, שכתוב... Today you will go down to the Judean desert, on the shores of the Dead Sea you will find Masada, the magnificent winter palace of King Herod the Great that was used as the final stronghold of the ואז אני רואה את זה, אני כזה טוב, הולכים עם מצדה, הולכים את זה, and then you will stroll around the oasis of Ein Gedi. גדי, סבבה. float in the replenishing dead sea. טוב, אז נלך לחוף קליה, טוב, אז נעשה ארוחה בקומראן, בשביל שיהיה לנו את הוואוצ'ר. ככה זה כן. זה הסדר. נותנים לך בריף. כן. והייתה לי לקוחה, איזה אחות של דוד של חבר, משהו בארצות הברית, אישה משוגעת לחלוטין, שהייתה מאוד מאוד ספציפית, רצתה, לפי התנאים שלה, היא רצתה לשלוט בהכל, אבל היא לא הבינה בכלום. היא לא ידעה מה קורה כאן, אבל היא ממש היה לה צורך להרגיש שהיא בשליטה על הכל. אוקיי. והיא לא הפסיקה לדבר, היא לא הפסיקה לאכול טרס. והייתי איתה 11 יום. וואו. כן, היא ובן זוג שלה ובת שלה, והם היו מטורללים על כל הראש. כולם או רק היא? כולם בדרכם בגללה. יש משפחות כאלה, אנחנו... לא, כאלה אין, לא ראיתי, בחיים שלי לא ראיתי משפחה כזאת. אבל זו הייתה חוויה ממש מעניינת, ובנוגע למה שהתחלנו לדבר על ישו, כן. הרבה מהעבודה שיש לדבר על ישו, ישו הוא, מה שנקרא, the footsteps of ישו, זה משאב טבעי של הארץ הזאת. כן. כלומר, ישו הלך כאן, ישו חזק בכל העולם, האמונה בישו היא בין האמונות השולטות בעולם, ולכן האדמה בה הוא דרך, היא מוקד תיירותי חזק. כן. אז לא משנה מי שלט, שולט או ישלוט כאן, ישו פעם הלך כאן, ומי שלא ישלוט כאן צריך לתפעל תיירות ענפה של צליינות. זה די מדהים. בעצם. זה די מדהים שזאת העיר שנולדנו לתוכה. וזה גם היה ככה בימי בית המקדש, זה כל הפאקינג קטע. כאילו, המקום הזה הוא קדוש. כן. כל מיני סוגים שונים של קדוש, אבל יש קדוש, יש עליו סיפורים ממוקמים גיאוגרפית, והסיפורים האלה מביאים תיירים, בין אם זה עולי רגל יהודים
whatever, לא, אפילו עולה רגל, לא יודע, עולה רגל לבית המקדש, או עולה רגל ביזנטים לכנסיית הקבר, או לא משנה מה, קדושה מביאה תיירות, וזה משפיע על העיר. ירושלים, זה מה שמעניין בירושלים, שאין מקור מים, אין לה הגנה טובה בכלל, היא לא על דרך ראשית, היא לא על נמל, היא לא על נהר, היא על ספר המדבר, כאילו אתה עובר את הר הזיתים, אתה יורד למטה לארץ שאי אפשר לשרוד בה. כן. אין שום היגיון שתהיה פה עיר משגשגת. כן. וזה קורה כבר איזה 3,000 שנה. כמה עתיקה ירושלים? זאת שאלה למה אתה קורא ירושלים. לפני ירושלים הייתה כאן יבוס. כן, היבוסים היו. אז אומרים, וזה קצת עלום, זה קצת מה שנקרא אובסקיור, זה מעורפל. היבוסים מעולם לא סיפרו לנו סיפור. הם מעולם לא כתבו לנו, כאילו אין... כשאתה אומר לנו, אתה מדבר על ממצאים ארכיאולוגיים. כשאני אומר לנו, אני מדבר, אנחנו ההווה. ההווה. יפה. והיבוסים שגרו ביבוס, אנחנו מכירים את המערכות מים התת-קרקעיות שלהם, וארכיאולוגיה פה ושם וכל זה. דוד, לפני 3,000 שנה, הסיפור על דוד שכבש את ירושלים היבוסים, ובעצם ייסד אותה כבירת הממלכה המאוחדת, מה שקרה אז שהיה לך 12 שבטים עצמאיים, שהשופטים, כל שבט היה לו שופט שהנהיג אותו, ואז בגלל הסכנה של בגלל התקיפות של הפלישתים, היה צורך ודרישה של העם להמליך מלך. דרשו משמואל הנביא להמליך מלך, והוא המליך את שאול. שאול יצא בסוף פקקט, ועברו לדוד. כן, שאול קיבל דיל לא טוב בכלל. שאול היה הניסיון הראשון. כן, זה משהו שהיה מיועד לכישלון מלכתחילה. וואי, איזה מסכן. הוא ממש... טרגי. כן, הוא חטף מכל הכיוונים. הוא כולה ניסה לעשות את הכי טוב שלו. אמרו לו בוא תהיה מלך, הוא אמר יאללה סבבה. ואז אמרו לו, אתה יודע מה? לא, דוד יהיה מלך. מה? לא, זה הרבה יותר גרוע מזה. בוא תהיה מלך, סבבה. סבבה. בוא ואז הוא גם אכל אגו טריפ, והתחיל לתקוף יותר ויותר את הפלישתים, ואז התחמם מול הפלישתים, ואז נטרפה עליו דעתו. וואו, נכון. היה לו שדים ורוחות רעות, הוא היה, he became insane, כאילו, הוא נדפק לחלוטין. פרנואיד, סכיזופרן, אני לא יודע מה קרה שם, מה קרה באמת. אבל בסופו של דבר זה סיפור. ואתה שואל, בת כמה ירושלים? הסיפור של ירושלים בין 3,000 שנה. הסיפור של ירושלים שדוד התחיל, הוא לפני 3,000 שנה. לפני זה היה, אומרים, בין איזה 700 ל-1,000. אני לא אקדמאי, אגב, אני לא היסטוריון, אני מבדר. אני אינטרטיינר עם הדברים האלה. אם עכשיו מישהו מקשיב לזה ואומר, נכון, זה ככה וככה, יאללה, סתום, לא אכפת לי. אנחנו מנהלים פה שיחה, בסדר? אותי אתה מבדר. יופי. בשביל זה הבאתי אותך לפה. קיצר. תבדר אותי בסיפורים על שאול ודוד. אז קיצר, אז דוד כבש את יבוס, שזה היה חורתחת קטן, שהוא, מה שאני זוכר נכון, לא חלק מאף אחד מהשבטים, הוא בעצם היה מקום ניטרלי, הוא היה בין שבט, איזה שבטים? בין יהודה לבנימין נראה לי? כן, נראה לי יהודה ובנימין. ועיר דוד, זאת ירושלים המקורית, היא נסתרת. כלומר, יש לך את הר הזיתים, הר ציון, הר הבוריה. וארמון מציב. כלומר, אתה צריך להגיע עד לגבעה ליד בשביל למצוא את העיר. דמיין את זה עכשיו בעולם העתיק. כן. אתה מגיע עד לשם, הנה. עכשיו, זה הגיוני שהוא רצה את העיר בירה האדמיניסטרטיבית
של 12 שבטים מאוחדים, אך שונים אחד מהשני, ולא בהכרח ידעו להסתדר טוב, ויכולות להיות מאוד מרידות, כאילו, פוטנציאליות, יהיה נחמד אם עיר הבירה תהיה סודית, יהיה קצת קשה להשגה. אני חושב שזה המצב. כן, תשמע, זה גם, הוא הצליח לבסס, כמו שאמרת, עיר, כאילו זה גם פאוור מוב, לעשות כזה... זה רק פאוור מוב. כן, זה מיקום נורא נורא קשה להגיע אליו, כמו שאמרת, הוא לא הגיוני בכלל. אין פה, יש כמה מעיינות לאורך הדרך, אבל אין פה איזה מקור מים גדול. שחד. מגיחון. פה. לא, אבל כל האזור, כאילו, יש מעיינות כן, בסביבה. יש, כן. בכל זאת, אקוויפר ההר עושה עבודה יפה. אבל אז הוא באמת עושה כזה, טוב, אז אני לוקח את הדבר הזה, את המקום הנורא מוזר הזה, ואני עושה פה את העיר הכי חשובה בעולם. עזוב עולם. העולם שלו. אוקיי. ואז הבן שלו בנה את בית המקדש. כן. שלמה. ואז זה הפך למוקד עלייה לרגל, ואז היא הפכה לקדושה. כן. ואז זה לא היה צריך להיות, זה לא היה נסתר, זה היה עכשיו נשגב. כן, עכשיו זה בית המקדש, זה המקום. נכון. שזה גם יפה, שזה נמצא אי שם למעלה בהרים, שאתה ליטרלי עולה לרגל. כן. וצריך למצוא את זה. כן. אתה צריך להסתבך בין הנחלים והגבעות, וזה בטח היה כבר איזה... רומנטי לדמיין את זה, נכון? את העולם העתיק. אולי די חרא בטח. תשמע, אני כן חושב שאנחנו, עם כל החרא שסביבנו, אנחנו באושר יותר גדול, אתה ואני מילואי ה-14. אז כאילו, אנחנו חיים ממש סבבה, בינתיים. אבל זה פסיכי שהעיר הזאת עדיין כאן, והנה אתה ואני נולדנו פה, ואתה כאילו, וחוקרים ומגלים, ופשוט חיים פה, והמתחים כאילו העיר הזאת הייתה מתוחה מאז, כאילו כבר 3,000 שנה. אני זוכר שאדם, הלכנו יום אחד והסתכלנו לכיוון העיר העתיקה, ואדם עושה לי כזה, אתה רואה את הגבעה הזאת שם? אתה יודע כמה אנשים מתו על הגבעה הזאת? אתה מדמיין כמה אנשים מתו על הגבעה הזאת ב3,000 שנה האחרונות? מיליארדים? לך כאילו, אז וואו. אבל לא יודע, אנחנו פה, אני אוהב את ירושלים. כן, אתה יודע גם מה עוד? אני מעולם, נראה לי יש לי את המזל הכי גדול שיש. אף פעם לא חוויתי סביבי אירוע. מה, פיגוע? גם פיגוע, גם, זו מילה, נכון? כן. מה, זה... אירוע, איזשהו מתיחות, איזה משהו כזה. מה, לא היית ליד מכות ברחוב? ממש מעט, גם זה, אבל אני מדבר פוליטי. אני מדבר ירושלים המתוחה. המתוחכן. ואני בעיר העתיקה, על בסיס יומי. וזה סתם מקום עם כל מיני אנשים, עם עיניים, וקופת חולים. ביום בטח. ומאפייה, וכאילו סתם אנשים, כן? עכשיו אני שואל, אני לא רוצה להיות כזה, כולם בני אדם. זה נכון שכולם בני אדם, אבל יש לנו סיפורים, שוב זה חוזר סיפורים, יש לנו סיפורים אחד על השני, וכאילו הם לא בסדר, אנחנו כן בסדר, אבל בסופו של דבר זה באמת סתם מקומות, סתם אנשים, וכל מיני, גם פה וגם שם. אבל מה שאני אומר, שלי מעולם לא היה איזשהו אירוע לידי. כן. גם בתחילת שנות ה-2000, הילדות המתוחה שלנו, לא חוויתי שום דבר ממש לידי. אני חוויתי לא מאוד לידי, אני שמעתי. שמעתי כאיזה 2 פיגועים, אבל הם היו די רחוקים ממני. אני גם היה לי מזל בקטע הזה. אני ממש רואה את זה כמזל גדול. לא, זה מזל, ברור. אני מכיר אנשים שכן היו קרובים, וזה לא סיטואציה שנחמד להיות קרובים אליה בכלל. אז כן, יש לנו הרבה מזל בקטע הזה. אתה יודע, אבל כן חווינו את המתחים.
המתח מורגש. חווינו מתחים בצורה כזאת שההורים שלנו לא הרשו לנו לקחת אוטובוסים. תשמע, אני לא, כשעליתי על אוטובוסים, היה לי את כאילו, סיטואציות של, לא נעים להגיד, אבל גבר ערבי עולה עם כזה סוודר גדול ביום די חם, ואתה מפחד, כן. ואתה יורד מהאוטובוס, ואתה אומר לעצמך, לא יקרה שום דבר, אני יודע שלא יקרה שום דבר, אני עדיין ארד באוטובוס. כאילו, כן, כן, כן. זה כן סיטואציות שהייתי בהן, ושכאילו הפחד היה מאוד מאוד מורגש. זה צרוב לנו. זה כן, מה, אני זוכר היה לנו, היה איזה 2 פיגועים באותו יום, אחד מהם נהרג תלמיד תיכון אצלנו, תלמיד י"ב, בני הצוקרמן, ובפיגוע השני נהרג השרת של היסודי, אלי. קרוב. ואני פשוט זוכר, זה היה יום טראומטי בבית ספר. יואו, בית ספר שלם בבכי ופאניקה, וכאילו... כן, זה היה היסטרי. כן. טוב, גם הניסוי זה, מרכז העיר זה... כן. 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 אוף, תראה לאן הגענו. תשמע, התחלנו לדבר על ירושלים, ברור שנגיע לפיגועים. אבל זה גם מה שאני מנסה להגיד פה, שכאילו... קח את כל הפאקינג 3,000 שנות סיפור של ירושלים, לא היה לך יותר מדי רגעים שקטים. היה לך מאות שנים של אימפריה עות'מאנית, היה פשוט נידח. כאילו, אבל, ועוד ועוד, אבל כאילו, זה לא מיוחד עכשיו. זה לא מיוחד, זה מרגיש לי... אני לא חושב שזה מיוחד. מרגיש לי כאילו טבע המקום הוא סוער, טרביולנט. כן. כלומר, אם ההיסטוריה זה כזה בגל מסוים, אז פה זה גל משונן וחד, כן. ומהיר. ויש מקומות כמו אלסקה, או משהו, שהגל הוא עגול וארוך. כן. ואז יכול להיות לך שינויים, אבל הם לאורך זמן, והם עדינים, ואתה תחיה על הסירה שלך ותדוק. זה מעניין. כן, זה מעניין שיש מקומות כל כך שונים, ומעניין שאנחנו חיים כאן. כן. זה גם מעניין, ולדעתי, גם בריא וגם לא, הזום אאוט הזה. אני עושה אותו הרבה, אני מרגיש. אני חושב שפרספקטיבה זה תמיד טוב. וללמוד היסטוריה זה טוב. אין חדש תחת השמש. כן, לא, אבל מצד אחד. מצד שני אתה גם רואה שכאילו, בסופו של דבר, כן, אנשים חיים פה כבר 3,000 שנה. ובסך הכל כאילו... אבל מדי פעם. כן, מדי פעם, שזה לדעתי... אני צריך לחשוב על זה טוב, אבל לדעתי כל 1,000 שנה בערך, יש לך איפוס אוכלוסין. מה זה אומר? שזה אפילו 1,000 שנה עגולים. עגולות? שנה אחת, 1,000 שנה עגולות. מה שזה אומר, שאוקיי, אז לפני 3,000 שנה, היה לך את דוד, כבש את יבוס, לא יודעים אם האוכלוסייה השתנתה או לא, אבל העיר השתנתה מיבוס לירושלים. היה לך איפוס בירושלים. היו מלא דברים ב1,000 שנה הקרובות, כן? בית המקדש הראשון, חורבן בית המקדש, גלות בבל, חזור, בית שני, פרסים, אלכסנדר מוקדון, זה הפך לתקופה הלניסטית, ואז רומא משתלטת, רומאים, לפני זה גם חשמונאים, לא משנה. כל זה, אבל זה היסטוריה. אבל ב-70 לספירה היה לך את חורבן בית שני, שזה איפוס. זהו. גם קודם, גם חורבן בית ראשון היה איפוס, אבל חורבן בית ראשון גם... עובדה שהיה שני. גם עובדה שהיה שני, גם הפרק זמן בין הראשון לשני הוא כולה 70 שנה. היו זקנים שחזרו ליסוד בית שני, והם זכרו את חורבן בית ראשון. ככה כזה מספרים חז"ל וכל זה. חורבן בבל הוא היה קצר מאוד. אז אני לוקח את בית ראשון ובית שני כיחידה אחת של 1,000 שנה, חורבן בית שני ב-70 לספירה, זה היה איפוס חוש שרמוטה,
והאוכלוסייה השתנתה לחלוטין. אוקיי? יהודים הוגלו, אחר כך גם מגיע מרד בר כוכבא, שזה בכלל חתם את זה, אבל אני כאילו מעגל הכל בערך, יעני, כן. לזה. ואז אחרי זה ירושלים הפכה להיות עיר רומית, האיליה קפיטולינה. ואז הרומים הפכו לנוצרים, ואופס, ירושלים קדושה שוב, כי ישו עכשיו, אז ירושלים חוזרת להיקרא ירושלים, עכשיו יש לה פנים אחרות, נוצריות. ואז אסלאם נולד, והוא כובש את ירושלים, וכזה, מה, ירושלים כל כך קדושה? גם לכם, גם לכם? טוב, יאללה. זה לא שאני אומר שהם העתיקו על אסלאם, אבל זו תקופה מאוחרת יותר בהיסטוריה. לא, הם כאילו, הם מאמינים בישו באסלאם, הוא גם אחד הנביאים שלהם. משה וישו הם גם נביאי האסלאם, לא? כן, בהחלט. אבל הוא לא בן האלוהים, הוא נביא. כן. אבל רגע, זה לא הנושא. אז מה ממשיך? זה ממשיך, וזה אף פעם לא איפוס, זה שינוי, יש שינויים מאוד דרסטיים, יש... רגע, אני אסיים את השרי הזה, שנייה. אבל הנה, עכשיו אבל הצבעת על איזה 5 שינויים שקרו תוך כמה מאות שנים. מלא שינויים, אבל רצים קצת קדימה, מגיעים לצלבנים, אוקיי? והצלבנים החליפו את האוכלוסייה. אוקיי, מה זאת אומרת שהם החליפו את האוכלוסייה? המוסלמים שהם הגיעו, כן. הייתה אוכלוסייה קודם, הם נתנו, היה כל מיני חוקים מסוימים ללא מוסלמים, היו אוכלוסיות שונות, אוקיי? הצלבנים מגיעים, היה טבח כמעט טוטלי, אשכרה. וממה שאני מבין וחושב, אני פה מעגל הכל כן, לבייט סייז. לנו ההדיוטות. רגע, איפה הייתי? היית בזה שהצלבנים טבחו בכולם. הצלבנים הגיעו, והצלבנים זה בעצם היה זרם הגירה של בטח מאות אלפי אנשים, ממערב אירופה עד לירושלים. כן. החליפו את האוכלוסייה. והם גם לא היו פה הרבה זמן. בכלל לא היו פה הרבה זמן, רק טיפה יותר מאיתנו. הם היו, כמה הם היו? מ-1999 ל-1187, 80 אני גרוע בחשבון, יום. 88 שנה. אוקיי. כמעט 90 שנה הם היו כאן. כמעט 90. זה גם לא נכון, הם היו יותר זמן, אבל מדובר על ירושלים. כן, ירושלים. יש את ממלכת ירושלים הראשונה והשנייה, אבל זה לא בא לי ללמד. זה לא בא לי... לא בא לי לכל דבר, אבל ירושלים הייתה תחת הצלבנים במשך קצת פחות מ-90 שנה. ב-90 שנה האלה, ירושלים עברה איפוס. אוקיי? כן, טוב, 90 שנה זה גם, כאילו, זה טווח שנים, הנה, זה כמה דורות, כאילו. כן. ואז הזמן ממשיך לכל מיני תקופות מוסלמיות, גם כן, שונות אחת מהשנייה, ויש thresholds, יש סיפי מעבר, אבל כן, זה כזה... לא כאלה טוטליים. כן, זה כזה בין קודם המוסלמים, ואז הממלוכים, ואז האלה, ואז האלה, ובסוף הטורקים פה 400 שנה, וכאילו... שזה סטרץ' יפה. האימפריה האוטומנית כאילו הצליחה לשמור על... הם היו פה הכי הרבה מאז חורבן. בטח כי היה פה משעמם. כאילו, כי בתקופתם היה אזור נידח פשוט. כן, אבל... ואז מתי התחיל להיות רע שוב? שחזרה תיירות, שנפוליאון הגיע. כשנפוליאון בא לעכו. כן. אז כשנפוליאון הגיע, הוא נכשל בעכו, הוא כאילו כבש את ערי החוף, הגיע לעכו, נכשל בעכו, אבל זה פתח גם צירי שייט, כן. וגם זה חזר לתודעה אירופאית. כן, אוקיי. ואז גם יש לך במינווייל את כל המהפכה התעשייתית. יש לך שדרוג טכנולוגי בכל עולם השייט ותיירות ואוניות וסחר. ואז אחרי זה גם היה שינוי פוליטי, שלא בא לי לפרט עכשיו, אבל במאה ה-19 היה איזה שינוי פוליטי של עשור, עם איזה שלטון מצרי ששאלת כאן. אוקיי. והם שינו את
בין היתר הם שינו את חוקי הנדל"ן. אמרו עכשיו שגוף זר יכול להחזיק בעלות בקרקע. האימפריה העות'מאנית חזרה לשלוט, אבל הם השאירו את זה מתוך צורך נגיד חנופה למדינות אירופאיות, אימפריות אירופאיות, ואז אני חושב שהראשונים שהביאו לכאן נציגות היו האנגלים, ואז כל מיני אימפריות אירופאיות התחילו לתפוס כאן קרקע, ואז הכנסייה היוונית אורתודוקסית של לקנות שטחים נרחבים מחוץ, ואז רוסיה הם הראשונים שבנו מחוץ לחומות, זה מגרש הרוסים, ואז העידן המודרני בירושלים התחיל, והבינלאומיות שלה חזרה ברבק על 200. כן. ואז תכניס לזה את כל הרעיונות הלאומיים שמתחילים לעוף בכל הכיוונים, והנה אנחנו איפה שאנחנו היום. וזה מביא אותנו לאיפוס הבא. אופה, שזה אנחנו. לא יודע מי, אבל כאילו זה תכף. אתה אומר שהאיפוס עוד לא קרה. אני לא אומר כלום. אתה לא... האיפוס זה מאוד קונספירטיבי. כמו טרטריה. כן, ממש טרטריה. וואי, אתה רוצה לדבר על טרטריה? רוצה לדבר על טרטריה? בוא תסביר קצת מה זה טרטריה, במילותיך שלך. בוא הפסקת פיפי ואז טרטריה. כן, תעשה הפסקת פיפי. אבל תפסיק את... לא, אני ממשיך, אתה תלך תעשה. לא, מה, לא, אתה לא תעשה. תעשה פאוז. מה, גם עם אדם הוא הלך לעשות פיפי, אני המשכתי לדבר פה למיקרופון. אתה תראה? לא, תעשה. כן, זהירות על האוזניות. תבדר אותם. כן, אני עכשיו, זהו, הנה, זה כבר נהיה פיצ'ר, כבר גג חוזר בתוכנית. אני נשאר לבד עם המיקרופון בזמן שהם בשירותים. היי, שלום כולם, אני יושב פה עם אוריאל בלאו, אוריק חבר טוב, וכמו שהבנתם בטח, מדריך תיירים וחובב היסטוריה מושבע. ותמיד כיף לי לדבר איתו, אז עכשיו הוא פה, ואני ממשיך למלמל לי פה דברים. אני מקווה שזאת האזנה נעימה ונחמדה בינתיים, ואני מקווה שזה ימשיך ככה, כי אני נהנה לעשות את זה. ואני שמעתי פלאש בשירותים. אני מקווה שזה אומר שאני לא צריך לדבר יותר לבד למיקרופון. הנה, הוא חוזר, שם את האוזניות על ראשו. נזהר מהמיקרופון. הופה. שלום. טרטריה? טרטריה ושיטפון הבוץ הגדול. עכשיו אנחנו נכנסים למקומות של... למרות שהשתנה שם. כן, עכשיו זה טרטריה והאיפוס הגדול, לא? טרטריה ואיפוס ההיסטוריה? איפוס ההיסטוריה. רגע בודק. זהו, שזה אנחנו עכשיו, עד עכשיו דיברנו על היסטוריה, ועכשיו אנחנו נכנסים להיסטוריה אלטרנטיבית. שזה... או הפוך. טרטריה ופיברוק ההיסטוריה. פיברוק ההיסטוריה, מעולה, זה שם הרבה יותר טוב. טרטריה ופיברוק ההיסטוריה, אתה גילית לי את הדבר הנהדר הזה. נכון, חבר מאוד טוב גילה לי את זה. רגע, אני רוצה שנייה כמה הבהרות לפני. כן. לפני שצוללים עמוק לטרטריה. כן. דבר ראשון, אנחנו לא באים לעשות מזה צחוק. לא. מצד שני, זה באמת מעניין. זה באמת מעניין, זה מרתק, ואפילו באיזשהו מקום פוקח עיניים. שאנחנו נדבר על זה. כן. ומהצד השני לחלוטין, אנחנו לא מאמינים בזה. לא. זה לא עכשיו, לא צריך לדאוג לנו. אנחנו בסדר. לא נפלנו לתהומות הקונספירטיביים. לא, אבל כן, כל כמה זמן, בית שלא נכנסתי לשם. ראיתי עכשיו, לא מזמן משהו טוב, כן, תכף. אבל כל כמה זמן עולה שם משהו שגורם לך לעשות, בדיוק. זה מעניין.
אז טרטריה ושיטפון הבוץ הגדול, אני אשאר עם השם הישן, כי אני אוהב אותו יותר. כן. והם שינו אותו, לדעתי זה היה צעד... זה היה צעד שיווקי טוב. צעד שיווקי, כן, בדיוק. פופולריות זולה. תשמע, כן, שיטפון הבוץ הגדול נשמע כמו כזה הארי פוטר ושיטפון הבוץ הגדול. זה תופס לך את הסקרנות. טוב, אז בגדול זה עמוד פייסבוק. כן. אבל זה מעבר לעמוד פייסבוק, זה תיאוריה. זה תיאוריה שלמה, זה תיאוריית קונספירציה שלמה, שהיא טוענת כל מיני דברים, יש כל מיני, כן, יש מלא אסכולות לטרטריה. מאוד קשה להבין על מה מדובר בכלל. עכשיו, אני גם, חבר מאוד טוב הראה לי את זה, אני אמרתי, והוא ניסה להסביר לי מה הקונספירציה אומרת, וזה לוקח קצת זמן להסביר. אני יכול... כי גם כל אחד שם מחזיק בפיסה, כאילו, כל העניין בקבוצה הזאת זה שכל אחד מחזיק בפיסה אחרת של מידע. והם מנסים להרכיב איזשהו פאזל, שהוא האמת. נכון. המציאות שמסתתרת מאחורי למה שסיפרו לנו. נכון. יש כמה, אני חושב, קווים אחידים לטרטריה. דבר ראשון, הם משקרים לנו. הם הגדול, the big הם, זה, סליחה, זה קו אחיד בטרטריה, הם משקרים לנו. כן. מי זה הם? זה יכול להיות השלטון, אנשי הלטאה, אלה שאומרים שהעולם עגול בכלל, השולטים, המניאקים. כן. זה דבר אחד. השני, ההיסטוריה שאנחנו מכירים היא מפוברקת. היא לא נכונה. היא לא נכונה. והם... היא שוכתבה. היא לא רק שוכתבה. על ידם. הם הגיעו המאמץ שהם השקיעו בשטח, בפני השטח של העולם, במונומנטים שלנו ובמבנים שלנו ובערים שלנו, כדי להסתיר ולשכתב את ההיסטוריה הזאת ולייצר ארכיאולוגיה פיקטיבית, זה מה שכאילו, זה מה שמטריף לי את השכל. כאילו, כי זה העניין. זה לא רק שספרי ההיסטוריה לא נכונים, זה שנעשה מאמץ גדול. נעשה מאמץ ענק, גלובלי, לשנות פיזית את העולם שמסביב, כדי לייצר תמונה אחרת למציאות. זה גם מעלה את השאלה של למה בכלל. אז אחת התשובות המרכזיות שם, זה כדי להסתיר את האנרגיה החופשית. כן. שזה קונספט מהמם. האנרגיה החופשית שנמצאת באתר. באתר. שאני כל כך שמח שהאתר חזר. האתר is pulling a comeback. האתר זה כאילו מונח כזה מתחילת ההשכלה, תחילת המדע, תחילת כזה שכזה רק התחילו להתעסק בפיזיקה, והיו אנרגיות שלא הבינו, והיו כל מיני קונספטים שלא הבינו, אז פשוט נתנו את הדבר הזה, שנקרא... מה זה האתר? זה דבר שנמצא במרחב, הוא סביבנו בכל מקום, והוא מעביר כל מיני אנרגיות בלתי נראות, וכל מיני... כל מיני דברים שהפיזיקה של תחילת תנועת ההשכלה ושל תחילת המדע המודרני לא הצליחו להסביר, הם אמרו, זה קורה באתר. האתר גורם לזה לקרות. זאת אומרת, האתר מעביר את האנרגיה. כן, האתר הוא כאילו מין מרק אנרגיה כזה שנמצא סביבנו, והוא... כן. העניין הוא מה שנחמד באתר זה שהרבה דברים שאתה לא מבין קורים באתר. למה ככה וככה? כי זה בטח באתר. כל מיני כזה, אין לי דוגמאות ספציפיות עכשיו, אבל כאילו האתר היה מין כזה ה-go to תשובה אני לא יודע. מעניין. ועכשיו זה עושה קאמבק עם האנרגיה החופשית.
שמשתמשים... זה גם עוד קו בטרטריה, שאני רואה את כל האנשים האלה מעלים פוסטים בטרטריה, זה הכל סביב, הם משקרים, זה לא נכון, אבל מה כן נכון? כן. לאף אחד אין תשובה. אין תשובה. ולפעמים יש, ואלה האנשים הכי גזורים, מן הסתם. כן. אבל רגע, אז מה ההיסטוריה של טרטריה? מה בעצם, מה קרה? בהיסטוריה לפני שהיא שוכתבה? אז ממה שאני הצלחתי לדלות, מאמינים בטרטריה. טרטריה היא אימפריה גלובלית. טרטריה הייתה אימפריה גלובלית, מרכז השלטון שלה היה איפשהו במרכז אסיה, אני חושב, ואפילו יש מקום היום בשם טרטרי. אני לפי מה שהבנתי, יש איזה מקום באזור רוסיה, משהו באזור אוקראינה, איפשהו שם. אולי אחד הסטנים אפילו. כן. אולי הסטייק טרטר בא משם. אתה אומר שבטרטריה בחלו בשר נע. טרטריה או טרטריה הגדולה היה כינוי לאזור היסטורי באסיה שנמצא בין הים הכספי, הרי אורל והאוקיינוס השקט. היה זה מונח גורף ששימש את האירופאים לאזורים במרכז אסיה, צפון אסיה ומזרח אסיה שאינו ידוע לגיאוגרפיה האירופאית. מעניין, זה היה אזור מסתורי בין האירופאים. כן. הוא הקיף את האזור העצום של הערבה הפונטית כספית, הוולגה אורל, הקווקז, סיביר, אסיה פנימית, מונגוליה ומנשוריה. מתנצל שהידע הגיאוגרפי שלי באזור הזה הוא חלש. כן. זה באמת אזור די אבסקיור. אנחנו לא יודעים יותר מדי על האזור הזה. אנחנו לא יודעים יותר מדי על האזור הזה, הוא באמת די מסתורי. נכון. הוא לא... לי אין ידע גיאוגרפי חזק שם, גם לך אין, וכל אחד שתשאל ברחוב, הוא לא ידע, הוא לא יכיר את המפה הזאת בעל פה. לא, זה אזורים שגם מבחינת תיירותית הם לא מאוד פופולריים. נכון. וכן, זה עדיין אזורים של כאילו, המקומיים מכירים. אין יותר מדי אנשים בחוץ שמכירים את האזורים האלה. מעניין. דורש... כן, ואת זה הקראת מוויקיפדיה? לא, מהבריטניקה לנוער שיש לך פה על המדע. לא, וויקיפדיה. לא, אני רציתי לדעת, תן לי רפרנס. אתה מחזיק את הטלפון, אני יודע. אולי זה מטרטריה.com. אתה חושב? בכל מקרה, אבל ויקיפדיה זה היסטוריה מומצאת. זה חלק מהמפעל. זה חלק מהמפעל של ההיסטוריה המומצאת. נכון, בטוח. כן. קיצר, אז טרטריה היה, מרכז השלטון שלהם היה איפשהו שם. הוא שלט על כל העולם. כן. הטכנולוגיה הייתה מאוד מפותחת. הארכיטקטורה הייתה מרהיבה ביופייה, וכחלק מהארכיטקטורה גם, היו שיטות לרתום את האנרגיה החופשית שבאתר באוויר. כן. וזה שיטות שיש עדות אליהן ארכיטקטונית בכל העולם. אז מה שהפלופים מהקבוצה, סליחה, לא רוצה. כן, לא יפה. מה שחברי הקבוצה מעלים מדי פעם, יש כל מיני סוגים שונים של פוסטים. אחד הסוגים הנפוצים זה תמונות של מבנים מטורפים מרהיבים ברחבי העולם. ממש. שאתה אומר, וואו, איזה יופי של דבר. זאת כבר סיבה להיות חבר בקבוצה. כן, נחשפים שם לדברים יפהפיים. ממש יפהפיים. עם טכנולוגיה שבעצם נבנו בעזרת טכנולוגיה שאיבדנו היום. כן, ושזה גם עניין שיש בטרטריה, שזה באמת מין חוסר אמונה ביכולת שלנו לבנות דברים ממש גדולים ומרשימים. שמע, אנחנו באמת ירדנו ברמה. אני לא יודע. לך לחיפה,
אוקיי. תראה את מקדש הבהאי, ורגע, מקדש הבהאי, וגם המבנים שם, מהמאה ה-19 ומאה ה-20, ואז תראה מה קרה שם ב-50s. אוקיי, אז אני מסכים איתך שמבחינת עיצוב, אנחנו בעידן מזעזע של ארכיטקטורה. באמת, ארכיטקטורה... אנחנו מוזילים עלויות אבל. כן, זה יוטליטרי לחלוטין, זה נטו כאילו כדי להצליח לעשות את זה בצורה הכי מהירה והכי כאילו יעילה שאפשר. מעט מאוד מתייחסים באמת לזה שזה גם אנשים רואים את זה, וזה מכסה את המרחב שלנו. זה הדבר שאנחנו רואים הכי הרבה, ואנחנו משקיעים בזה כל כך מעט מאמץ ויזואלי, ופעם השקיעו בזה, פעם היו מבנים פשוט יפים. שוב חוזרים לנוסטלגיה. אבל זה מעבר כאילו, כן, זה גם נוסטלגיה, אבל זה באמת עניין של... אתה רואה את זה במגוון. אתה רואה את זה שלכל תרבות גם היה את הצורה שלה לעשות את זה. ולכל תרבות היה את העיטורים שלה, ואת הארכיטקטורה שלה, ואת ההמצאות שלה, של כל מיני צורות. עכשיו, לכל יש את אותו בייסיק, כי זה מבוסס גם באמת על פיזיקה וגימטריה, לא גיאומטריה, וכאילו, אתה צריך שזה יעמוד בסוף, כאילו יש עקרונות הנדסיים, אבל העיצוב היה מאוד מאוד משמעותי, ומאוד חשוב, מה שהיום כבר לא קורה, אז ברמה הזאת ירדנו. מצד שני, אנחנו מקימים בניינים, כאילו את המגדלים הכי גבוהים בעולם עכשיו בקטר, כאילו אנשים בונים מגדלים בגודל קילומטר, כאילו what the fuck. שוב, אנחנו הזה, לא? אנחנו יודעים על מערכות המים של היבוסים. אנחנו לא יודעים כלום. וזה מה שאנחנו לומדים מטרטריה. נכון, את הנקודה הזאת. אוקיי, אז אנחנו מספרים לכם על התיאוריות האלה, והם מאמינים שפעם היה זה וכך וכך, וכולם משקרים לנו. אבל, אני פעם שמעתי איזה מרצה להיסטוריה אומר, זה ממש מהדהד בי, זה ממש מאז מהדהד בי, אין דבר כזה אמת אבסולוטית בהיסטוריה. נכון. כל מה שיש בהיסטוריה זה סיפורים, לכל רמה שהיא, כאילו בין אם זה ההיסטוריה שלנו, הסיפור הזה שקרה לנו לפני 10 שנים, ולא יודע, או אתמול, או דוד המלך לפני 3,000 שנה. גם בכלל דוד המלך זה מעניין, בגלל שיש ויכוח מאוד מאוד גדול, אם הוא היה קיים או לא היה קיים. כן, אין עדיין הוכחה נחרצת. ויש סקולות שונות, יש את תל אביב מול ירושלים, בלגן שנים, אבל זה כבר נושא שעברנו וסיכמנו. מה שטרטריה אומר זה שהכל מפוברק. כן. הכל לא נכון. זה הכל סיפורים. הכל סיפורים, והיה איפוס גדול. מהו שיטפון הבוץ הגדול? שיטפון הבוץ... תראה כמה בוז יש לנו בכל זאת, כמה שאנחנו מנסים להיות יעירדת. כאילו, לא, אנחנו מכבדים את כולם, וכאילו, בכלל התפלק לי את המילה פלופים. לא, כי זה סיפור מצחיק. זה סיפור מצחיק. תשמע, זה ברמה כביכול, יש בזה גיחוך מסוים, אבל גם נורא נותן פרספקטיבה. זה נורא נותן אני חושב שהגיחוך הוא בכמה אנשים לוקחים את זה ברצינות. אני חושב שאם כאילו, הנה, אתה ואני שנינו נכנסנו לקטע הזה. כאילו, זה מעניין אותנו. אנחנו נכנסים, אנחנו מחפשים להבין את ההיסטוריה הזאת שמנסים לספר לנו בטרטריה. אני חושב שהגיחוך מופנה כלפי האבסולוטיות. בדיוק. אני חושב שזו אותה סיבה שהרבה פעמים יש גיחוך כלפי חרדים, דתיים בכלל. כן. הרבה גיחוך כלפי כל דבר שהוא נלקח בצורה אבסולוטית, אנחנו כאילו... שזה מעניין, כי זה די מה שטרטריה מנסה להגיד לנו, שזה אל תיקח שום דבר בצורה אבסולוטית. ההיסטוריה שסיפרו לך לא בהכרח נכונה. לא, הם אומרים היא בהכרח לא נכונה.
ואתה יכול שנייה להפוך את המילים האלה ולהגיד, היא לא בהכרח נכונה. זהו. עכשיו, לא צריך ללכת עם זה עד הסוף. בכלל לא צריך ללכת עם זה עד הסוף, אבל הרבה פעמים אנחנו... יודע מה? אני רואה את זה מלא. אני רואה את זה מלא שאני מספר סיפורים היסטוריים, כן. והצורה שבה סיפרתי את זה, למשך הסיור הזה, זאת האמת. הם לא שמעו על מצדה לפני זה, אבל אני מספר את הסיפור, וזאת האמת. וכאילו, ולפעמים, יש סוג אחד של תיירים, שאני פשוט מספר את הסיפור, הוא אומר, כולם התאבדו, ואז כזה, וואו, איזה סיפור. ויש סוג אחר של תיירים, שאני אומר, רגע, אם כולם התאבדו, איך אנחנו יודעים? מי סיפר את הסיפור? מי סיפר את הסיפור? יוספוס פלביוס חוזרים אליו. רגע, יש פה עניין הרבה יותר מעניין, מה באמת קרה, מאיפה הוא הביא את הסיפור, זה קרה לו בעצמו, שהוא נתפס בידי הרומאים, הוא זה שלא התאבד. אז אנחנו מספרים סיפור, ולצורך העניין הוא הופך לאמת. כן. אין דבר כזה אמת בהיסטוריה. אין דבר כזה. שוב, אנחנו חבורת קופים שמסתובבים ועושים צלילים. וזהו. אני מת על זה. וואי, אבל כן. השיחה הזאת קושרת את עצמה כל כך יפה. ממש, היו כמה זה. וואי, איזה יופי. מרגיש כאילו יש לנו פה דפים. כן, עם תסריט והערות. ומישהו חשב והפיק את זה. ממש, הנה. הקודש ברוך הוא. כן. Jesus loves you. Jesus loves us, man. לא, זה מעניין הקטע הזה של טרטריה. אני אגיד לך מה הדבר שאני הכי שמח שטרטריה גילתה לי, וזה, אז יש את העניין שהם לא, כאילו יש שאלות על איך בנו דברים. איך הצליחו לבנות כזה דבר, אומרים זה לא הגיוני, בלי חשמל, בלי טכנולוגיה מתקדמת, כל מיני מבנים כאילו, במיוחד סביב המאה ה-19 כזה, של כזה תחילת המהפכה התעשייתית, אבל עדיין אין כאילו חשמל, אבל כבר כן כאילו יש פתאום בום של בנייה ושל מבנים שגם נבנו בצורה תעשייתית. זה כבר לא סטטים. זה כבר לא כאילו עכשיו לבנות קתדרלה, זה עכשיו איזה 100 שנה. זה לא, בום, מרימים מבנים. ואז לחברי קבוצת טרטריה זה מעלה הרבה שאלות של איך זה קרה. עדיין אין חשמל בצורה נרחבת, עדיין אין דברים. ואין תיעוד לאיך איך פתאום הבום הזה קרה. ואז מישהו פרסם שם סרטון שנתן תשובה לדבר הזה. ופשוט... מה זה מהסרטונים האלה של 5 שעות בגרמנית? כן, לאלה אני לא נכנס. לא, זה הסרטון... זה הסרטון יחסית סביר, זה היה איזה 40 דקות. סטיפות מוח האלה. לא, אבל מה שיפה זה שזה היה סרטון של מישהו שעשה מחקר בשיטות בנייה בקיטור של תחילת המאה ה-19, או של תחילת המהפכה התעשייתית. היו שם פשוט כל מיני סרטוטים, וכזה הוא מצא מניואלים של כזה חברות שמכרו את המכונות האלה, שזה מכונות סיטוט, בכל מיני צורות ובכל מיני דרכים, באמת. המכונות עצמם הם פלא הנדסי, כאילו בפני עצמם, שאתה אומר כזה, איך בכלל הצלחתם להנדס כזה דבר, שזה פסיכי בפני עצמו, ואז אתה רואה כזה, הוא מראה דוגמה אחרי דוגמה אחרי דוגמה, את המכונות האלה, ואיך כאילו הם הצליחו לסטט עכשיו אבנים בצורה מאוד מאוד אחידה, ובאמת תעשייתית ומהירה. והכל מופעל על קיטור, ולא באמת היה תיעוד טוב של זה. זאת אומרת, היה ממש צריך לעשות מחקר עומק ולאתר את המסמכים האלה, שמאוד מאוד נדירים, שמראים בכלל את הרישומים של המכונות האלה, שגם הרבה מהם לא שרדו. כן. אז כאילו זה מין, פתאום אתה נכנס לאיזושהי מין מסע כזה, באיזו היסטוריה אלטרנטיבית, שמחזיר אותך חזרה עם תשובות להיסטוריה של העכשווית שלך,
ולא היית מגיע לזה אם לא היית שואל, כאילו יוצא לשאלה הזאת של כזה רגע, אבל מה אלה פה מספרים לי על ההיסטוריה? נכון. כן, לקחת אותם רגע, היום יש לנו המון פחד ובוז מקונספירציות. אני חושב שהיום, בימים שאנחנו חיים, יש צורך מאוד חזק אצל אנשים, וזה מה שאנחנו רואים אצל חברי קבוצת טרטריה, צורך מאוד מאוד חזק פשוט לא להאמין יותר. לא להאמין יותר למה שאומרים לנו. כן. לפקפק בהכל, אכזבה כזאת גדולה מהמציאות. זה בא משם נראה לי. כן. המציאות אכזבה אותם פשוט. כן, אין סיבה לחפש מציאות אחרת אם המציאות שלך טובה. נכון, ממש. וזה מוביל ותיאוריות קונספירציה היום זה כמו מגפה. כי יש המון אנשים שזה גורם להם להתנתק מהמשפחה שלהם, להתנתק מאנשים שאוהבים אותם, להפוך לנטל על החברה הרבה פעמים. וזה שוב כשזה מגיע לאבסולוטיות. שם אותם בלופ של אבסולוטיות, של לא, חייבים, הם משקרים לנו, זה הכל אתר, זה הכל זה באוויר, אבל כאילו סבבה, אבל זה בא על חשבון הדברים הטובים שבחיים. נכון, אבל אני יכול, תשמע, אני כן יכול להבין אותם. כאילו, גם אני. אני מאוד מאוד מבין את הרצון הזה, א', קודם כל התחושה הזאת שדפקו אותך, כאילו זו תחושה שמלווה כל בן אדם שנולד. אני חושב שזה חלק כאילו מהמצב האנושי. לא מאז שהוא נולד, אולי מאז הבר מצווה. כן, לא, אבל כאילו, אני חושב שכאילו, זה באמת חלק מהמצב האנושי, אני חושב שזה אחראי כאילו לרוב איך שאנחנו מתנהגים ולתרבות שלנו. אל תיגע במיקרופון. אתה יכול לגעת פה בזה. כאילו התחושה הזאת של כאילו שמשהו לא בסדר, זה לא העולם שאני רוצה לחיות בו, יש פה דברים רעים, יש פה דברים שמפחידים אותי, לא נוח לי, לא נעים לי, לא כיף לי. מי שואל אותך? בדיוק, מי שואל אותך? אתה נולד לתוך זה ואתה עכשיו צריך להתמודד עם זה. ואני יכול מאוד להבין אנשים שאומרים וואלה לא מתאים לי, זה כנראה לא נכון, אני הובטח לי משום מה. מה זה? לא יודע מה זה. מה הבטיחו לך? מה הובטח לך? לי לא הובטח שום דבר, אבל לך הטרטריסט. לא, אבל כאילו אתה מסתובב עם התחושה הזאת של בא לי שיהיה לי נעים, בא לי שיהיה לי טוב, בא לי להיות עם בטן מלאה, בא לי שיואהבו אותי, בא לי להיות כאילו שיהיה לי נוח ונעים וסבבה, והמציאות היא לא כזאת. והחיים הם לא כאלה, והעולם הוא לא כזה. ואתה צריך, זה כאילו, אנחנו בעולם של כאילו, של חוקי האבולוציה, של כאילו, זה שמתאים שורד, וגם זה דורש מאבק, וחיות טורפות אחת את השנייה, וכולנו ניזונים אחד מהשני, ליטרלי, אנחנו צורכים יצורים חיים, בין אם הם כאילו... קופים שעושים צלילים. בדיוק, אנחנו קופים שעושים צלילים. אז מה זה משנה? אני לא יודע, שזו שאלה טובה. זאת השאלה, מה זה משנה? מה זה משנה? ואז אנשים אומרים, כאילו, למה זה ככה? והם מתחילים למצוא פתרונות שונים ומשונים. וזה, אם חוזרים רגע לישו ולדתות, הדתות עושות בדיוק אותו דבר. הן מחפשות לתת לך תשובה על הדבר הזה. משמעות. הנה, חטא קדמון, אדם וחווה, תפוח, פרי עץ הדעת, גירוש מגן עדן. כן, יש גן עדן, אבל אנחנו כבר לא שם. אבל אנחנו מחפשים את הדרך שלנו חזרה לשם, בין אם זה בתיקון הקבלי, החסידי, ובין אם זה להגיע לשערי גן עדן הנוצריים, וגם שם יש... ואז יש מלא זרמים. כשהתאכזבת מהכל, אז הם שיקרו לי. כן. וזה מגיע לטרטריה. כן. וכולם, כן, פשוט שיקרו לי, ואני צריך להבין מה האמת. מבחינתי, כל הסיפורים האלה, הם לא רק לא דבר רע,
ולא רק הכרחיים למציאות שלנו, הם המציאות שלנו. כלומר, הם נותנים לנו משמעות. בלי זה, בלעדיהם, אנחנו קופים שעושים צלילים. וזה סבבה, לדעתי סבבה להיות קופים שעושים צלילים, באמת, אבל הכל בסדר. אבל לא על זה מדובר, לא מדובר על מה יותר טוב, מה יותר רע. ככה בנויה המציאות שלנו. מסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, גם כן, לא במובן הרע, לא מספרים, לא צריך להחליף את זה במשקרים לעצמנו. לא, מספרים סיפורים, תשמע, סיפור טוב הוא מהדהד לאורך ההיסטוריה. הוא שורד אלפי שנים, הוא מחזיק זהות. אנחנו, בני ישראל, אנחנו הזהות הכי ותיקה על פני האדמה. אנחנו קוראים לדוד המלך והחבר'ה שלו, אנחנו קוראים להם בגוף ראשון. זה חסר תקדים, לדעתי. אני לא חושב שיש עוד תרבות כזאת בעולם. אני לא חושב שאיטלקים אומרים אנחנו על הרומאים. לא, אולי כזה בודהיזם והינדואיזם שהם גם... זה שונה, כי בודהיזם והינדואיזם, העצמי הוא שונה. וביהדות, העצמי הוא הכל. העברים הם, הרבה דורשים את כזה מהמילה, מהעבר השני. כל פעם היה אויב, בין אם זה פרעה, רומאים, יוונים, פלישתים, נאצים, לא משנה מה, והם, אז מי אנחנו? ואז נוצר הזהות שלנו, האגו שלנו, ולא האגו במובן המודרני הרע של המילה אגואיסטים, אלא האגו במובן של עצמי, תחושת העצמי שלנו, כעם, וזה שרד במשך אלפי שנים. כן. וזה נותן לנו משמעות, להיות. בלי משמעות, אתה במצב של חוסר שפיות. כן. כן, זה נכון, כי בלי משמעות אתה לא יודע כאילו איך באמת להתמודד עם זה, שאתה נולדת לתוך המציאות הזאת, שאתה עכשיו צריך להתמודד איתה באופן יומיומי. ואני חושב שזה משהו שבאמת אנחנו נמצאים בו באמת באיזושהי נקודת משבר כאנושות. כי באמת יש המון פירוק של רעיונות. רעיונות התפרקו יותר ויותר ב-200 שנה האחרונות. כאילו, וזה הולך, כאילו, עכשיו המחשבות שלי מתפרקות. אולי אנחנו תמיד בנקודת פירוק. יכול להיות. יכול להיות, אבל זה מרגיש כאילו יש פחות, כאילו, יש פחות אנשים שמקבלים את התשובות שהעולם נתן עד עכשיו, ולא מוצאים תשובה חדשה. זה אבל היופי של פירוק. אתה מתפרק, שימצא תשובות חדשות, וזה הולך לכל מקום, ויש תשובות מטורללות, כל התשובות, לא יודע. יש כל מיני סוגים שונים של תשובות, אבל הפירוק גורם לך את הצורך לחפש אותם. בלי פירוק, אתה רוצה לחפש אותם, טוב לך. כן. או מה זה טוב. אני חושב שאי פעם לא היה פירוק, יש כל הזמן התקדמות, אני גם חושב שזה אחד הדברים היפים ביהדות, אנחנו שואלים. אנחנו שואלים, ואנחנו אנחנו משפיעים. מה זאת אומרת? כל הפיזור של היהדות בתפוצות, בכל רחבי העולם, יצר את הדיסוננס הזה של אנחנו לעומתם. זה כל הזמן שינה את ההיסטוריה. השאלה היא למה החזקנו בזה כל כך, כי היה נורא קל
לעשות את מה שהרבה, תשמע, תראה את... ורבים עשו את זה. כן, תראה את... גם, לא, אבל תראה כזה, נגיד, את התרבות האירית, שהיא גם תרבות שנפוצה לכל הכיוונים בגלל משברים קשים באי שלהם. וכזה מיליונים על גבי מיליונים של אירים כיסו את העולם. גם ארמנים. גם ארמנים, כן, הרבה... אבל זה חדש. אני לא יודע מתי זה קרה, האמת. מאה ה-19? כן. תחילת המאה ה-20? כן. אנחנו קרה לנו שוב ושוב ושוב ושוב. נכון. זה המהות של קיומנו. השאלה היא, אבל התרבויות האלה, נגיד התרבות האירית, כאילו, היא כן שמרה על איזושהי זהות אירית, אבל היא גם מאוד נטמעה, וזה לקח איזה זמן, והם היו צריכים להתמודד עם גזענות, ועם כאילו... להם איזה 800 שנה תחת כיבוש בריטי, לא? משהו כזה. כן. הם כן שמרו על זהות אירית מאוד מאוד חזקה, אבל הם כן בסופו של דבר הצליחו להיטמע בחברה הכללית, תוך כדי כן שמירה של אלמנטים זהותיים, אבל לא בצורה שכאילו, של אנחנו והם כל כך. כאילו זה לא מרגיש שהם במאבק הזה שהיהודים נמצאים בו מול שאר העמים, ושהיהודים מאוד מאוד נאחזים בו גם, במקום פשוט כאילו להיטמע ולחיות את חייהם בסבבה. אני חושב שזה הולך בצורות שונות, בסיפורים שונים. באירלנד יש הרבה את העניין של פרוטסטנטים מול קתולים. נכון. שזה גם, כאילו, שוב, זה לא, אני לא באמת יודע כל כך את ההיסטוריה הזאת, אבל כאילו זה נשמע שלא מדובר בין, לא מדובר באמונה שלך. מדובר בזהות שלך. אם אתה במחנה הקתולי או המחנה הפרוטסטנטי, אני לא חושב שזה כל כך קשור לצורה שבה אתה עושה את המיסה. או למנהגים שלך. אני חושב שזה קשור לזהות שלך, לאיזה קבוצה אתה נמצא בה. שזה זהות. וכולנו צריכים זהות. כן. בשביל משמעות. וזה באמת יורד לעניין הזה, של משמעות. כי בלי משמעות, אם אתה מאבד משמעות, קרה להרבה אנשים בקורונה, למשל. הרבה אנשים בקורונה, פתאום יוצא לך ימים שלמים שאין לך מה לעשות, ואתה מגיע לתהומות, כי אין יותר משמעות, ובלי משמעות זה אין בשביל מה. כן, טוב, זה ישר זורק אותי לוויקטור פרנקל. קראת את אדם מחפש משמעות? לא, ספר. אדם מחפש משמעות זה ספר קטן ומאוד מאוד יפה וקורע לב, שכתב ויקטור פרנקל, שהוא פילוסוף, אם אני לא טועה, ניצול שואה, היה אני חושב, אושוויץ, באחד המחנות. והוא כתב, הוא השתחרר משם והמשיך את חייו וכתב ספר. נורא קטן, גם קריאה נורא כאילו ממש ממש אפשרית. שהוא גם מספר את הסיפור שלו בשואה, והוא גם שואל שאלות פילוסופיות על החיים ועל הקיום ועל כאילו... והשאלה המרכזית שלו היא איך הוא ואיך האנשים שעברו את זה החזיקו מעמד בתנאים שהם היו בהם, ואיך הם הצליחו להמשיך הלאה, איך בכלל היו ניצולי שואה, כאילו איך הם לא ויתרו. והמשפט המרכזי שיצא מהספר הזה, זה מי שיש לו למה יכול לשאת כל איך. כן. כן, אני יכול להתחבר ויכול להזדהות עם זה. כן. תקרא את זה, זה אחלה ספר. אם יש לך פה, אני אקח את זה עכשיו. האמת שיש מצב שיש לי אותו פה. נמצא את זה תכף. האמת שאני לא בטוח. מאוד השפיע עליי איזה משפט פעם שאמר רבנו בליינד בוי.
רגע, נעשה שנייה פלאג קטן. נעשה פלאג לבליינד בוי. The Blind Boy Podcast זה פודקאסט אירי, שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. כן. אני גיליתי אותו, יש לי איזה חבר בריטי שהשמיע לי אותו פעם, נדלקתי עליו, התחלתי לשמוע, אני חושב שהייתי הבן אדם היחיד בארץ ששמע אותו, וכמובן כמו כל משהו שאתה אוהב, אתה תמליץ אותו לחברים, אבל להמליץ פודקאסט שהוא לא ממש מדבר על משהו ספציפי, עם מבטא אירי כבד, זה קצת קשה. הוא לא כזה כבד, המבטא שלו. לא, אבל הוא כן מבטא אירי. מאוד מבטא אירי, אבל מאוד אפשר להבין את מה שהוא אומר. אבל כאילו, זה מהר מאוד, זה כזה, טוב, אני אשמע. אז אתה לא שומע. ומתישהו אלונזי פה התחיל לשמוע, ובזוג שלי זוהר התחיל לשמוע, היא בכלל חסידה יותר גדולה מכולנו ביחד. כן. ועוד ועוד אנשים ככה התחילים לשמוע, ויש בו משהו מאוד נבון, יש בו איזושהי אמת שהוא הולך איתה, ומשהו בו, בלהזין לו, אני מרגיש שעושה מאיתנו אנשים קצת טובים יותר. כן, כי אני חושב שזה אחד המסמכים הכי מעניינים של בן אדם שחושף את הבפנוכו שלו בצורה מאוד מאוד פשוטה ונגישה. כן, הוא כל אחד. כלומר, גם זה ממש מדהים, כי אין לו פנים בכלל, הוא לובש שקית ניילון על הראש כזה, עם חורים לעיניים ולפה, וכאילו הוא אני ואתה, הוא כולנו. והוא מאוד חשוף, מאוד פגיע, מדבר על הבריאות הנפשית שלו, מדבר על כל מיני נושאים שמעסיקים אותו, ונותן לפלואו האסוציאטיבית שלו כל פרק לרוץ. כן. אבל הוא עושה את זה בצורה מאוד רגישה ונעימה להקשבה. נכון. ואחרי שאתה מקשיב לו קצת, המבטא אירי, זה הופך זה לרוב הסיבה שאתה ממשיך להקשיב. זה קסם. כי זה ממש מענה. זה היה פלאג של 30 שניות על בליינד בוי. יום אחד גם אנחנו נכיר אותו, נפגוש אותו. אמן. נשמיע לו את הרגע הזה, הוא מאוד ישמח. אמן. כל החשיפה שהוא מקבל. תשמע, אם מישהו הצליח אשכרה להאזין לכל מה שדיברנו עד עכשיו והגיע לפלאג הזה. כמה זמן אנחנו? עכשיו 8:30. הנה, שעה וחצי, אנחנו שעה וחצי לתוך הדבר הזה. אנחנו בקרוב נסיים. כן, אנחנו בקרוב. אנחנו ככה עטפנו הכל יפה מאוד. רגע, אז בוא עם זה, נסיים. עם מה שבעצם הנקודה שבאתי להעביר דרך בליינד בוי. אז באמת הצלחנו להעביר פלאג טוב על בליינד בוי. והיה פרק אחד, שאיזה מאזין או מאזינה, שאלה אותו, How do you achieve happiness? או משהו בסגנון הזה. איך מגיעים לאושר? איך אתה הופך למאושר? איזו שאלה יפה, כולנו רוצים את זה. כן, זה כאילו השאלה בסופו של דבר. ואז הוא ענה, וואו, אני זוכר איפה ישבתי שהקשבתי לזה, זה כל כך התהד בי, זה היה כל כך חזק. הוא אמר, אין דבר כזה אושר, אין דבר כזה happiness. מה שאתה מתכוון לו, שאתה אומר happiness, שאתה מדמיין happiness, זה משמעות. meaning. אתה תחווה שמחה, עצב, תסכול, הנאה, כל הגל של העולם הרגשי העשיר שלנו יבוא, והכל בסדר, אתה לא תהיה רק happy, הכל בסדר עם זה, אבל יש לך meaning, אז לזה אתה מתכוון. אבל, עם זאת, לא לטעות, כי יש דבר כזה unhappiness. יש דבר כזה unhappiness, ועלינו להישמר ממנו. כי unhappiness זה לופ ספירלי של התאומות, שאם לא חווינו, אז חווינו דרך אנשים אחרים. ראינו תאומות, אתה רואה אותם אצל חברים, אתה רואה אותם ברחוב הרבה פעמים, אם יוצא לך הרבה אינטראקציה עם האנשים שברחוב, אתה רואה לאן הנפש יכול, לאיזה תהומות נפש אנושית יכולה להגיע. לא, זה, כן. אז יש דבר כזה unhappiness, אבל כשאתה רוצה to
to be happy, תכוון למשמעות. אז אתה אומר שבעצם המסקנה של כל השיחה הזאת שלנו, בצורה די יפה, אני חייב להגיד, ממש. זה שאם אנחנו רוצים להצליח להמשיך את החיים האלה בצורה כיפית ונעימה יחסית, אנחנו צריכים למצוא משמעות. אם אנחנו רוצים להמשיך את החיים האלה בצורה כאילו כיפית ונעימה, גם, לא תמיד. יותר מרק כיפית ונעימה, אני מחפש בצורה משמעותית. כן, זה כאילו, כי המשמעות היא מה שעוזרת לך להתמודד עם ה-unhappiness. כן. זאת אומרת, לעבור אותו. יהיו לך רגעים שמחים, יהיה לך רגעים טובים וכיפים, ואפילו רגעים של התעלות נפשית, אבל הרגעים האלה יעברו, והרבה מאוד מהרגעים יהיו דווקא הרגעים הקשים והלא נעימים, ומה שעוזר לך להמשיך הלאה עם הרגעים האלה, זה כשיש לך משמעות שדוחפת אותך קדימה, ונותנת כאילו, והיא אומרת לך, זה כאילו נכון, קשה ורע וחרא, אבל תמשיך. כי זה שווה את זה בסופו של דבר. נכון. וזה מה שאני חושב שיש לבני ישראל ולעם היהודי. מעניין. אהבת? אהבתי מאוד. מעולה. זה בדיוק, זה המקום לסיים בו. זה המקום לסיים. אוריק. אלונזי. כפרה עליך. תודה רבה. איזה כיף. זה ממש כיף. בוא ניתן כיף לאוזני המאזינים. אופה. אנחנו יותר רחוקים ממה שזה נשמע. יאללה. היה מאוד כיף. תודה, אלונזי.